יאללה, דבר אלינו. ראיתי את ארז אומר את זה פה, האמת, שיש כאילו שני סוגים של הופעות מגנים. יש הופעה שאתה אומר, טוב, מה יכלתי לעשות? התנאים היו נוראים, זה לא הקהל שמתאים לי, לא היה סאונד טוב, הם לא ישבו טוב, לא היה טורה, ישבו בש... אתה אומר, מה יכלתי לעשות? זה לא באשמתי. כן. ויש הופעות שאתה אומר, למה הכל התנאים לטובתי? מה לא אמרי שם? מה קרה פה לעזאזל? וואי, נכון. אז הייתה לי הופעה כזו לפני כמה חודשים, היה לי מופע חימום לאסף יצחקי בנתניה. נתניה? כן, אולם בנתניה. ליפל יעיד, ההופעות עם יצחקי בדרך כלל הם באמת, זה התנאים הכי טובים, זה אולמות, זה קהל צעיר, אני חוגג בהופעות האלה, ממש כיף לי. איזה מקום או שאתה מעדיף? איזה מקום כאילו? איפה זה היה? זה היה בנתניה. ולוג מופיעים בנתניה כבר שנים, אין שום בעיה עם נתניה. לא, כאילו איפה בנתניה? לגנסקי? לא, חל תרבות. חל תרבות. חל תרבות אריק איינשטיין, ככה זה נקרא. על שם אריק איינשטיין. על שם אריק איינשטיין. כן, פשוט יש לו מלא מעריצים בנתניה. צרפתי. כבר עליו. כן, אוקיי. ובדרך כלל הופעות עם יצחק איזה הופעות שאני מגיע ליהנות. אני מגיע רגוע, אחי, לעלות, אולם, 400 איש, קהל צעיר, אני, גם הקהל של יצחקי הוא קהל שבא פתוח לשמוע הכל, אז אני יכול באמת לעבוד על ההופעה שלי ב-100%. אתה מעלה גסויות לפי ה... ברור, יש קהלים שאתה אומר, טוב, אני לא אעשה להם גסויות, מבוגרים, דתיים, אני לא, לא שאני סטנדאפיסט נורא גס, אבל יש לי בדיחות שאני מקלל, אז יש קהלים שאני אומר, טוב, פה אני לא אעשה את הבדיחה. הספציפית שיצחקי... הם לא יאהבו את זה, זה לא העולם שלהם, אני... כן. אבל כאילו אם אתה עם יצחקי ארז, אתה יכול... עם יצחקי ארז אני חוגג, אני עושה מה שאני רוצה. אוקיי, קול. טוב, עולה לחמם אותו, מתחיל לעשות את ההופעה שלי, שב-95% מהמקרים, בשיא הצניעות, עובדת, מצחיקה את הקהל. עובד, עובד. זה באמת עובד. ולא משהו. תגובות כאלה, שלכו תזדיין. כן, לכו תזדיינו, כאילו, בלב כמובן. ברור. עושה, ועוד פאץ' ואתה יודע, לוחץ על הגז, ולא מניע. ואז קם איזה מישהו, והלך לכיוון היציאה. אתה מפייק פה, אחי, כל הפודקאסט. חיכינו לך, אחי. אחד המפנקים. עם זה באת. נתניה, לא צחקו, כן צחקו. אחי, הוא דופק לי פה כבר 4 פיוקים. אמרתי, בפיוק הבא. עוד אני אחשוב שהוא מתעורר פה לתינוקות, אחי. שתהיה ממני אתה. אני לילה קשה. בסדר, לא צחקו, אני כבר מבין גם למה לא צחקו, אחי, יש לך קריזמה. סתם, סתם. תרצח אותי וזהו, אין בעיה. סתם, אני צוחק, אחי. זה מצולם, זה כיף. פייק חופשי. טוב, אז אמרתי, טוב, בטח יוצא לשירותי או משהו, אמרתי, אני אנצל את ההזדמנות, אני אדבר איתו, אני אגיד לו משהו, אולי זה קצת ישחרר את האווירה וזה. אומר לו, מה אחי, פיפי? וואלה, אתה לא מצחיק. יו. ויצא. לא מאמין לך. שיר אותי ככה, אחי. עכשיו, אחי, אני אגיד לך משהו. נו. אני מופיע כמעט 10 שנים. כן. בחיים לא צעקו לי משהו כזה מעליב. אני לא חושב שאי פעם צעקו לי משהו מעליב מהקהל. זה משהו קצת של ה-90s, של שנות ה-2000, שצועקים לסטנדאפיסטים, אתה לא מצחיק, אתה גרוע, תורידו אותו, עגבניות. היום הסטנדאפיסטים, כאילו, גם כשהם לא מצחיקים, הקהל כזה מכבד. זה קרה לשאולי לפני כמה חודשים, אסי כהן הגדול זה קרה לו. לא, מה שקרה לשאולי זה שהם... זה עם העירייה. זה שהם אמרו, בושה וחרפה. אבל ממש נעמדו שם. זה לא היה ברמה של ארס שמשפיל אותך מול כולם. מה זה גרם לך להרגיש? זה נכנסת ללופ כזה? הייתי נורא נבוך. הוא גם תפס אותי בהופעה לא טובה. מילא ההופעה הייתה טובה, אז הייתי אומר לו, אחי... ברור. הייתי יכול לעשות לו את האלתור הידוע של אחי, אבל הם אוהבים. אבל לא, אז... הקהל כזה, הוא צודק, אתה יודע, היה כזה אווירה עם הקהל, שלחנו נציג. הדבר הראשון שיצא לי כזה, בונה, נתניה, מרגיש איתכם מה זה בבית היום. פה הקהל קצת ריחם עליי, מחה לי כפיים, הם כאילו okay. פה קצת ריחמו עליי. Yeah. ואז הוא כזה יצא מהשירותים. הוא חזר כאילו. לא, הוא יצא. הוא יצא לשירותים. נשארתי עם הקהל, ואז פשוט לא הפסקתי לקלל את אמא שלו. עד סוף ההופעה, אחי. פשוט אמרתי, אבל תדעו לכם שאמא שלו אוהבת את הבדיחות. וגם את הזין שלי. אפשר לקלל פה בפודקאסט הזה? לא, ברור, אתה האורח השני ששואל את זה היום. תקלל כבר. אפו דניאל סלגניק פעם. אמרתי לו, והתחלתי להגיד, ואמא שלו, הזונה הזאת גם אוהבת את הבדיחות, והיא גם אוהבת את הזין שלי, אני גם הולך לזהן אותה אחרי הופעה, ואני אגיד לה שהבן שלה מדבר לא יפה. עכשיו, בהתחלה הקהל נורא צחק, אבל אני לא הפסקתי, אחי. המשכתי לעשות את ההופעה. עלית על הגל. דרך אגב, את הבדיחה הזאת, אמא שלו הזונה הכי אוהבת. פשוט לא הפסקתי, אחי. יואו. עכשיו, מה הבעיה פה? לא שקיללתי את אמא שלו, שהקהל קלט שאני פגוע. שזה הדבר הכי גרוע, ברגע שסטנדאפיסט רואים שהוא קצת בדרמה, שהוא יצא מהסנטר שלו, הלכה הופעה. הם מריחים את זה בשנייה. הלכה הופעה.
וואו. ואז הוא חזר מהשירותים, ואני כבר בלב יודע שאני גם, ואני גם דמיינתי את יצחקי מאחורה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? אני דמיינתי אותו. אני גם בראש שלי, יצחקי, למה הוא מקלל אותו כל כך הרבה? בראש שלי, יצחקי. גדול. עכשיו, אני לא שחררתי. הוא חזר, אמרתי לו, מה קורה, אחי? בוא נה, פספסת כמה בדיחות שהיית אוהב דווקא, אולי אתה משנה את דעתך, אבל העיקר שאמא שלך הזונה אוהבת. לא עזבתי אותו, אחי. לא עזב. ואיזה מישהי מהקהל אומרת לי כזה, אתה משחק באש, בסדר, מה אכפת לי ממך ומאמא שלו הזונה? לא הפסקתי להגיד שאמא שלו זונה, אחי, במשך 10 דקות. וואו, אחי. ואיך לא קיבלת דקירה בסוף? ועוד נתניה, באמת יש מצב נפלת פה על מישהו? הוא לא הגיב, לא אמר כלום. היה באמת, באיזשהו שלב זה הפך לצחוק קצת, כאילו, שאתה רואה שהם צוחקים ממבוכה קצת. כן. ואז אני מנסה להמשיך את ההופעה, ואז גם, בנוסף לכל, גם הסאונד הפסיק לעבוד. לא מאמין לך. אז אמרתי, מה קרה? זה אמא שלך הזונה חיפתה את זה. אומייגאד. לא משחרר. ואז פשוט, לא יודע, עשיתי עוד איזה 2-3 בדיחות, אמרתי להם תודה רבה, ירדתי מהבמה, למזלי באותה הופעה הגעתי עצמאית, פשוט נסעתי משם, אחי. והייתי מבואס מאוד, הייתי מבואס מאוד, לא כי לא צחקו, לא כי... הייתי מבואס כי לא ידעתי איך להתמודד עם סיטואציה שבדיעבד היא די פשוטה. יכלתי להגיד לו כל כך הרבה דברים, כאילו... מה היום היית עושה אחרת? באותה סיטואציה בדיוק, מעניין אותי. מה, ההורים שלי שלחו אותך? מה, זה האקסית ששלחה אותך? אז זה, תכף נקרא לך, שיצחק יעלה נקרא לך, אחי, הכל טוב. יכלתי להיות... אם הייתי חמוד, והייתי לא באגו, אז הייתי יוצא גדול, אתה מבין? אבל יצאתי קטן. כי נפגעת, אתה אומר? יצאתי פגוע, יצאתי כאילו, האגו שלי... כן. מעניין אם יקרה באמת אותה סיטואציה בדיוק, לא יודע, בעוד חודש, בעוד חודשיים, אותה סיטואציה תדע לצאת ממנה יותר טוב. מצחיק עם עוד פעם, אבא שלך הבן. אני מניח, אתה יודע, זה שוב עניין של ניסיון, ואתה עומד מטעויות, אז אני מניח שאני אגיע, אני מקווה שזה לא יקרה שוב, כן? אבל אני מניח שהסיטואציה הזאת, שאני פעם בא אבוא אליה יותר מוכן, ואני גם, לא יודע, אולי נצל את הפודקאסט הזה, להתנצל לי בפניו.